בימים האחרונים אנחנו היינו עדים להתפרעויות אלימות בירושלים בהשפעת גורמים מתסיסים. במהלך סוף השבוע קיימתי הערכות מצב שוטפות עם שר הביטחון, שר הבט"פ, הרמטכ"ל, מפכ"ל המשטרה, ראש השב"כ, ראש המל"ל וגם גורמים אחרים. לא נאפשר לאף גורם קיצוני לערער את השקט בירושלים. נשליט בחוק וסדר, בתקיפות ובאחריות. נמשיך לשמור על חופש הפולחן לכל הדתות, אבל לא נאפשר הפרות סדר אלימות. באותה נשימה אני אומר לארגוני הטרור, ישראל תגיב בעוצמה על כל מעשה תוקפנות מרצועת עזה. ירושלים היא בירתו של העם היהודי כבר אלפי שנים. שורשינו בירושלים עוד נעוצים מתקופת התנ״ך, והקשר הרצוף שלנו לירושלים נשמר בכל הדורות. כל ממצא ארכיאולוגי מעיד על עוצמת הזיקה הזאת. אנחנו חושפים את עברה של ירושלים, ובמקביל אנחנו מבטיחים את עתידה של ירושלים. כבר 54 שנים שירושלים מאוחדת תחת שלטון מדינת ישראל הדמוקרטית. וכשאתה סורק אחורה אלפי שנים של שלטון יהודי, ואחר כך של שלטון זרים, והיום שוב שלטון של מדינת היהודים, רק תחת ריבונות ישראל הובטח חופש דת מלא ועקבי לכל הדתות, וכך נמשיך לעשות. בד בבד אנחנו מפתחים את ירושלים בכל התחומים: בנייה, תשתיות, תחבורה, תעסוקה, הייטק, מדע, אקדמיה, מורשת, תרבות, אומנות ועוד. אנחנו גם עודפים בתוקף את הלחצים שלא לבנות בירושלים, ולצערי הלחצים הללו מתגברים בעת האחרונה. אני אומר גם לידידינו הטובים ביותר, ירושלים היא בירת ישראל, וכפי שכל עם בונה בבירתו ואת בירתו, גם לנו שמורה הזכות לבנות בירושלים ואת ירושלים. כך עשינו וכך נמשיך לעשות. מדינת ישראל הייתה ידועה במשך שנים, בצדק, כמדינה ששומרת ודואגת לחייליה ששירתו אותה בהגנה על ביטחונה ונפגעו במהלך השירות הזה, אם בקרבות או במהלך שירותם. השם שיצא לנו בעולם היה מוצדק לחלוטין, משום שהוא ביטא באמת את היחס האמיתי הזה שנטוע עמוק בלב אזרחי ישראל. אבל מנגד אי אפשר להכחיש שבמהלך השנים חלה התרופפות מסוימת, כפי שקורה בכל ממסד בירוקרטי, ויש צורך לרענן את המחויבות הזאת שלנו גם ברפורמות וגם בתקציבים. ולכן אנחנו מביאים היום לאישור הממשלה את הרפורמה לשיקום אגף השיקום במשרד הביטחון. זהו הצעד המתבקש והנכון לעשות. אחרי דיונים רבים, מאמצים כבירים שעשינו בהתערבות שלי ושל שר הביטחון, הגענו להסכמות שיוציאו את הרפורמה אל הדרך. כפי שהבטחנו, נעביר כבר בשנה הנוכחית סכום של כ-300 מיליון שקל לאגף, תקציב שייכנס לבסיס תקציב המדינה. אני מבקש להודות לשרי הביטחון והאוצר, לארגון נכי צה"ל ולמנכ"ל משרדי שהביאו לסיכום המתווה. באמת הגיע הזמן.